אתמול דוח מבקר המדינה חשף את עומק שערוריית הנפקת תגי נכה, ממש לכל דורש, עם זינוק של יותר מ-300% בעשור האחרון. בשנת 2014, 155,000 אזרחים החזיקו בתו עד לשנת 2025. המספר זינק, שימו לב, ל-670,000 בני אדם. ובינתיים, אנשים שבאמת זקוקים לתווי נכים ממשיכים להסתובב ולחפש פשוט מקומות פנויים. איתנו מירב אביטן, מנכ"לית עמותת שווים בהרצאה. שלום לך, תודה שמצטרפת אלינו. שלום, שלום, אלמז. אז כשאנחנו רואים את המספרים האלה, אנחנו רואים כמה זה בא בחשבון על אנשים שבאמת צריכים את זה. אז קחי אותנו למעבר המספרים. איך זה נראה בשטח לך? פשוט כל יום מחדש, כל יציאה מהבית כרוכה להגיע למקום לפחות שעה לפני, כדי לחפש חנייה. אני מתניידת עם כיסא גלגלים, אני מניחה שרואים את זה, ועם רכב עם מעלון, שהירידה שלו היא מהצד. אנחנו, קודם כל אין מספיק חניות לרכבים עם מעלון, ואם כבר יש, אז גם נכים משולש מחנים שם, ואין אכיפה בנושא הזה, אין הפרדה. וגם זה לא רק העניין של המרחק, זה צריך 2.5 מטר להשאיר לנו מקום, אני לא יכולה להיכנס בין שני רכבים, אוקיי? וככה יוצא שאני, זה בתל השומר קורה לי, אני מאחרת לטיפולים רפואיים, בסופר אני מסתובבת, כל יציאה מהבית, לקניון, תחנת רכבת, name it, מה שנקרא. וזה מצוקה נוראית. מה שהכי מכעיס אותי, זה שאני כל שבוע בתל השומר מגיעה לטיפול רפואי, ואנשים מכנים בפרייבט שלהם, בתוך מקום שכתוב בגדול, בצהוב, שזה מיועד למעלון, והם יוצאים והם רצים מהרכב. וזה בכלל מדהים אותי כל פעם מחדש, ומצער אותי, שגם עניין המודעות, גם עניין החוסר משילות נקרא לזה. אגב, שמעתי אתכם קודם על מירי רגב, שרת התחבורה. איפה משרד התחבורה? זה בדיוק השאלה. איפה האכיפה? איפה החוק? איפה הנציבות? אני כתבתי עשרות מכתבים, גם לתל השומר, גם לעיריית רמת גן, גם למשטרה, שום דבר לא נעשה. הצעתי כל מיני הצעות ייעול שלפחות יעשו משהו.